לדבר הזה שום התכנות. זה הכל בא בהקשר לדיפלומטיה. רגע, שנייה. וזה חלק מהדיפלומטיה. אין למה התכנות? אין באמת התכנות. בוא נגיד, קודם כל, ברמה המדינית, שמדינות העולם יסכימו לתקוף את איראן, ובין, השאלה השנייה, זה אפקטיביות פעולה כזו, שגם היא להערכתי כמעט ולא קיימת. זה סנסציה, מפני שהם יחביאו את זה, וקיבלתי פה מה שנקרא גרון עמוק. תגיד, אבי, יש המון עובדות, אנחנו לא... רציתי, בטח שרציתי, אבל לא הייתי מוכן להתאבל על זה. לא הייתי מוכן להקריב את כל חיי עבור תפקיד ראש הממשלה. זה היה כיף אם זה היה בא, אבל למחירים, אנשים שרצו להיות ראש ממשלה, למעשה הקריבו את כל חייהם למעשה למען התפקיד הזה, ואני הייתי אוף מוזר, אני אמרתי מה שאני חושב, ומה שהיה חשוב לי... עד היום אתה אומר מה שאתה חושב, גם אם זה לכאורה נוגד את הדעות שלך. מה שקרה ומה שהשתבש, הוא שתל אביב עצמה עברה רדיקליזציה. תל אביב עצמה התנתקה מספינת האם שהיא מדינת ישראל, שהיא עם ישראל, שהיא ארץ ישראל. ואנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה ובולטת. תל אביב רוצה להתמזג עם אירופה. גלובליזם. עם הגלובליזם הקוסמופוליטני, שזה מה שהם רוצים להיות חלק ממנו. שיש בזה הרבה דברים טובים גם. כמה להערכתך האיום של פלישה רוסית לאוקראינה ב-2022 הוא ריאלי, או שמדובר בעוד פרק של, בוא נגיד, תורת המשחקים של פוטין? ומה האינטרס שלו בכלל? א', אני מכיר אותו אישית הרבה שנים. היו לי הרבה שעות של פוטין. בכל התפקידים שלו. גם בתור הנשיא, גם בראש שירותי ביטחון, גם לפני זה. חברים, בוקר טוב, אם אתם צופים מהארץ, לילה טוב פה בקנדה. מה הקשר המשפחתי בין בנצי מאסקימו לאלכס מחולי אהבה? זה אותו בן אדם, זה אני. אלכס זה בנצי בילדותו, ובנצי זה בנצי בבגרותו. אסור לך להתייאש. כלומר, גם בנצי וגם אלכס זה בעצם שלבים שונים בהתבגרות שלך? כן. האם אני נשארת, האם אני חוזרת לניו יורק, ואני חוזרת לארץ. והדרך היא, בכל זאת, בכל מצב שאתה נמצא, תמיד ברוכה. בלילות ארוכים הלבנים, את הנפש לא תמצא מנוחתה. אז כרגע יש קונקור, נהדר, וכרגע יהיה, וטסתי הרבה בקונקור. ועכשיו זה קונקור כמטאפורה, אתה אומר באמת טסת בקונקור. לא, קונקור, ככה הייתי טס. הטיסות שלי לארצות הברית היה תל אביב, לונדון או פריז בפרסט קלאס, וקונקור בהמשך. גיליתי, הייתה לי הפתעה, אתה לא תאמין, המאזינים לא יאמין, כן? מסתבר שמחלקת תיירים, מחלקה ראשונה, נוחתים באותו זמן, באותו שדה תעופה. אתה מאמין לזה? זה שיעור שעלה לך מיליארדים, בוא נגיד. חברים, ברוכים הבאים למפלי הניאגרה, יום שני, אנחנו בצד הקנדי, יום המשפחה פה בקנדה. עשרות אלפי אנשים יצאו מהבתים, ואתם מוזמנים בדקות הקרובות לראות את הפלא המדהים הזה ביום השמשי, הנעים, לא קיצי, אבל השמשי והנעים הזה.